מה קורה חברים? ברוכים הבאים לחלק השני במסע ההכנות של הרב 4. קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שראה את החלק הראשון, התקשר, שלח הודעה, הגיב, צלצל אליי, פגש אותי ואמר שזה וואו, תודה רבה לכולם. ואם מי שלא ראה, אז מוזמן ללחוץ פה ולראות את החלק הראשון. מה שנעשה היום בחלק השני זה שוב פעם משהו ממש מעניין. אז בואו לאיזה הסבר קצר. טוב, אז ברב 4 שלי, כמו בכל רכב אחר בעולם, יש מצבר ויש אלטרנטור. תפקידו של המצבר זה בעצם כמו תפקיד של סוללה. כשמגיעים בבוקר להניע את האוטו, מכניסים את המפתח, פשוט האוטו מניע. סוללה. התפקיד של האלטרנטור לעומת זאת, הוא בעצם הספק כוח שלי ברכב. הוא נותן חשמל לכל המערכות, לכל הצרכנים. הוא מתאים לי את המצבר, הוא נותן חשמל לרדיו, לחלונות, לכל המערכות. היום מה שנעשה זה נשפר את החוטי חשמל ואת החוטי טעינה. החוט טעינה מהאלטרנטור למצבר בצבע אדום, זה הבלוס שלי ברכב בעצם, והמינוס זה מהמצבר לכלל המערכות ברכב. בעצם מהמצבר לגוף המנוע, מהמצבר לראש מנוע, מהמצבר לשלדה של הרכב, אנחנו נשפר בחוט הזה. כמובן שאין מה להשוות בין החוטים שקיימים לי כרגע לבין החוט הזה. תסתכלו איזה עבר. ונתקין גם חלונות חשמל. אצלי ברכב זה שנת 97. אין חלונות חשמל. חיפשתי ממש קשה ומצאתי קיט חלונות חשמל של ספל של חברה איטלקית. אז גם את זה אנחנו נתקין היום. יאללה, בואו נתחיל בהתחלה. סתם לצורך השוואה, אני רוצה שתראו את הכבלים הישנים. כמה הם מלאים בקורוזיה, כמה התחמצנות יש בתוך הכבל עצמו. במיוחד פה, זה הכבל של הגיר. אני לא יודע איך זה היה מעביר עדיין חשמל, אבל זה היה מעביר. זה הכבל של המצבר עצמו. על הפנים, כבלים החדשים, תסתכלו איך הכל נראה נקי, איך הכל איכותי הרבה יותר. החוטים האלה שיש בפנים זה OFC, זה אומר שזה נחושת טבעית ב100%, וזה מצופה בבדיל כזה כדי שלא יהיה על זה קורוזיה, וכמובן שלא יהיה על זה התחמצנות. את זה אנחנו נשים עכשיו באוטו, כולל הכבל טעינה מהאלטרנטור למצבר עם פיוז של 100 אמפר. איך גלשתי לתוך הערב עם ההתקנה של החוטי חשמל? אין מה לעשות, ככה זה שעושים עבודה טובה, זה לוקח זמן, צריך להשקיע את כל הזמן שיש, בלי שום קשר שעל הדרך ראיתי עוד כל מיני ליקויים ועוד כל מיני דברים שלא יכולתי להתעלם מהם, אז החלטתי לסדר גם אותם. בקיצור, הכל יצא בובה כמו שצריך, כמו שתכננתי. אני אראה לכם את התוצאה בסוף הסרטון, אז תישארו. ולבינתיים, חלונות חשמל. מצחיק אותי שאני אומר חלונות חשמל, כאילו, את מי זה מדאיג היום? 2021, חלונות חשמל, מה הקשר? אבל הרב 4, שנת 97, בשנת 97 לא לכל המכוניות יש חלונות חשמל, והיום, זה היום,
שאני מפסיק להשתמש בידית המפגרת הזאת, ואני הולך ללחוץ על כפתור והחלון עומד לעלות ולרדת, לעלות ולרדת, כן, זה הכיוון. זהו, אז קדימה, בוא נעבור על הציוד, בוא נעבור על מה שאנחנו נשתמש היום בשביל להתקין בזריז, ונתחיל בעבודה. הנה כל הציוד שאנחנו נשתמש על מנת להרכיב את החלונות חשמל. נתחיל משמאל, אלו המנועים של החלונות, כל אחד לכל צד, וזה בעצם כל הציוד שאני לא אתחיל לפרט אותו עכשיו, אבל אתם תראו שאיך אני משתמש בכל כלי וכלי, כל חלק וחלק, על מנת להרכיב את המנועים על הדלת. יש לי פה עוד איזה ארגז כלים קטן לגיבוי, אז קדימה, בואו נתחיל לעבוד. טוב, קודם כל היום אני נמצא במחסן שלי, אני מצלם מפה כי בחוץ גשם, התחיל הגשם, וזה המקום שממנו יוצא הכל לפועל. אז כן, מפה הכל קורה, וזהו. היום מה שקורה זה דבר שאני לא מאמין שאני סוף סוף אומר את זה, אבל הטורסן, הדיפרנציאל מוגבל החלקה המקורי לטויוטה שלי, לרב 4, סוף סוף נחת בארץ והגיע אליי אחרי 1.5 חודשים. אז דיפרנציאל מוגבל החלקה, קיבלתי את הטורסן, מה אני אעשה עם זה? קודם כל אני ארכיב את זה בגלגלים האחוריים, בסרן האחורי. לי היום יש דיפרנציאל פתוח מאחורה, ונרכיב אותו, את המוגבל החלקה, את הטורסן, במקומו. מה זה דיפרנציאל מוגבל החלקה? דיפרנציאל מוגבל החלקה, בוא נגיד והגענו למקום עם רטיבות. בגלגל אחד יש לו אחיזה טובה בקרקע, ולעומת בגלגל השני אין אחיזה טובה בקרקע. לא משנה מה סוג הקרקע, אם זה שלג, אם זה רטיבות, ואם זה שמן שיש על הכביש או אפילו חול. בוא נגיד אני נותן גז, אז תמיד הכוח יעבור לגלגל שיש לו הכי הרבה פחות התנגדות. זאת אומרת, הגלגל שבעצם יכול להסתובב הכי חופשי. זאת אומרת, בוא נגיד אם הגלגל הזה נמצא על הקרח או על שלג או על מקום רטוב, הוא יקבל את כל הכוח, אבל הוא נמצא על מקום רטוב. אנחנו לא נתקדם קדימה. מה דיפרנציאל מוגבל החלקה ועוד יותר מסוג טורסן עושה? הוא בעצם לוקח את הכוח הזה, שהוא כוח לשווא, והוא מעביר אותו לגלגל שיש לו אחיזה בכביש. אוקיי? זאת אומרת שיש לי פיצול של כוח, הכוח עובר לגלגל שיש לו אחיזה, מה שאני מקבל, תנועה לקדים. לא משנה לאיזה סיטואציה אני אכנס, אם זה בשטח ואם זה בשלג או בכל מיני מקומות משוגעים שאני מתכוון להגיע אליהם בארץ ובעולם עם הרכב,
אני יודע שיש לי על מה לסמוך, ואני יודע שיש לי את המערכת הזאת שפועלת מאחורה, בגלגלים האחוריים, אז אני תמיד יוכל לצאת ממצבים קצת יותר בעייתיים. זה הדיפרנציאל מוגבל החלקה טורסן שקיבלתי. אתם חושבים שזה דבר ממש קטן וקל, אבל הדבר הזה שוקל 25 קילו, והיה לי בעיה אפילו לקבל את זה בארץ ולעשות את המשלוח. את כל התהליך, איך קיבלתי ומה עברתי בשביל למצוא את זה, אני אספר לכם. אבל עכשיו בואו נכיר מה יש לנו פה. זה הדיפרנציאל מוגבל החלקה. כשנגיע למוסך, אני אפתח את המכסה הזה, וככה תראו מה קורה בפנים. אז פה אני מקבל את הכוח, אוקיי? בעצם מהמנוע, מהגיר, סליחה, מפה, הכוח עובר, ובעצם ברגע שאני מסובב את זה, כמו שאתם רואים, שני בעצם הציריות האלה, לפה התחברו הציריות, גם כן מסתובבים. טוב, אז קדימה, תבואו איתי, אני מעמיס את הטורסן לרכב, אנחנו ניסע למכונאי שלי, ונעשה שם את ההחלפה. אני אתן לכם גם שם איזה דוגמה קטנה בעצם למה שזה עושה. זה הכל. המכונאי שלי רדי, חוץ מזה שאנחנו חברים טובים כבר איזה 7-8 שנים, הוא המכונאי הכי טוב שאני מכיר, והוא נמצא ממש ליד הבית שלי, אז זה ממש נוח לי וקרוב לי. אז יאללה, בואו. 50-50 יש? יש לי משהו. קודם כל בוא נגיד שלום. הנה זה רדי, זה המכונאי שלי. היום אנחנו מצלמים, גם צילמתי מה שאנחנו הולכים לעשות היום. ואני גם מצלם, ואחרי זה יעלה. משדר עליו? איך? משדר? משדר, כן. זהו, זה המקום החדש שלו. בהצלחה, אחי, יאללה. שרק תצליח ותעלה. אמן, אמן. יופי. רדי, תסתכל מה זה. כן, בחדש. בוא אפס. אנטוי. כמו שקוף כזה, כאילו. יאללה, מרכיבים את הטורסן החדש. בקיצור, הרכבנו את הטורסן, עכשיו אני אכנס לאוטו, אני אניע, אני אשים על דרייב, ובואו נראה כמה גלגלים יסתובבו מאחורה. בהתחלה יסתובב גלגל אחד, אני ארים קצת את האמברקס, ואז שניהם אמורים להסתובב, בואו נראה שהוא יוצא. תמידי, תחליף את הרגל, תחבר את 4-4. יאללה, או ביחד. קום תראה, קום. לא, השני עצר קצת. השני יעצור, כן. עכשיו, שניהם עובדים, אחד מסובב קצת, יאללה. עכשיו אני מרים את האמברקס. אני נותן קצת גל. זה לא לשלוט. ככה עבדו. שניהם? שניהם. די, חוות? ישני. גז ישני. על מקום. ישר. על מקום. איזה יופי. טוב, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל אני הולך לעשות משהו שחיכיתי לו כל כך הרבה זמן, והיה רשום לי על הלוח כל כך הרבה זמן, וסוף סוף זה קורה. קבלו מה קיבלתי. אלו הפנסי ראלי שקיבלתי אתמול במשלוח מיוחד מארצות הברית, ואת זה היום אני הולך להתקין. אז קודם כל, מה זה הפנסים האלה? הפנסים האלה זה פנסים של KC, חברה אמריקאית מאוד מאוד מוכרת. אוקיי, מייצרים פנסים לכל סוגי הרכבים, בעיקר פנסים לרכבי שטח, לרכבי ראלי, למרוצים ולכל הדברים האלה. אז היום אנחנו הולכים להתקין אותם. אז הנה הרב 4, ואני כבר ממוקם במקום שבו הולכים להיות מורכבים הפנסים. יש לי דרמל, נעשה חור
פה נסמן את הכל. אתמול גם לקחתי מידות, גם פה נסמן את הכל, נרכיב את הפנסים, ולאחר מכן כבר נעשה עם כל החיות. can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not running with me. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life won't chase it with you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. אז הגענו למקום סופר חשוך במדבר יהודה, אנחנו בלב השטח במקום שנקרא נבי מוסא והרחקנו עוד יותר לתוך השטח. זה נעשה מבחן לאורות שהתקנו, הזוג פנסים של KC. בחרתי את המקום הזה כי אין פה טיפת אור, יש פה רק הרים, זה שטח, זה מקום מושלם לעשות את המבחן. אז קודם כל מה שנעשה, הזוג פנסים של KC, כל אחד מהם זה 100 ואט, פנסים סופר חזקים. אנחנו נעשה שתי מבחנים בעצם, או אפילו 3, בואו נראה. אנחנו נדליק את הפנסים ואנחנו נראה עד כמה הם זורקים אור רחוק, אוקיי? והדבר השני שאנחנו נבדוק זה במהלך נסיעה, עד כמה זה תורם לנו לראות את תוואי השטח. אז במהלך נסיעה וכשאנחנו עומדים, בואו נראה איך הכל יוצא, בואו נראה איך הפנסים מהירים. קדימה, בואו נתחיל. טוב, אז אני מדליק את האורות הדרך. איתן פה לידי, עידן שם רחוק, אנחנו לא רואים אותו. זה האורות הגבוהים. בואו נדליק את האורות שטח, את ה-KC. אופה, כמה אור. בואו סתכלו, אני מקרב אותנו לעידן. הנה ככה אני רואה את עידן עם האורות של KC, רק עם האורות של KC. ככה עידן נראה, ממש טוב. עכשיו ננסה עם האורות הרגילים של הרכב. רגע, זה האורות הרגילים, לא רואים את עידן בכלל. וננסה עם האורות הגבוהים, רואים אותו. נכבד את האורות הגבוהים, נדליק את ה-KC. ועם ה-KC, כמה אור זה עושה, יאללה. איך רואים אותו יותר טוב, אה? מה אתה אומר, איתן? נכון? יאללה, ראינו איך האורות של ה-KC מהירים כשאנחנו עומדים, עשינו את ההשוואה הזאת. תגיד את האמת, בעין האורות נתפסים הרבה יותר טוב ואני מסוגל לראות הרבה יותר רחוק עם האורות של KC. אני מקווה שבמצלמה יראו את זה באמת כמו שאנחנו רואים את זה.
פה בשטח, בחושך. אז יאללה, בוא נתחיל לנסוע, נמקם את המצלמה ונראה איך זה במהלך הנסיעה. טוב, אז התחלנו לנסוע, עכשיו אני עם האורות הרגילים שלי, עם האורות הדרך. בוא נוסיף להם את ה-KC. איזה יופי. כמה אור זה עושה. עכשיו אני עם האורות דרך ועם ה-KC. איזה יופי. תסתכלו. בואו עכשיו נוריד את ה-KC. לא רואים כלום. כאילו סבבה, אבל לא רואים ממש טוב. הנה, עכשיו בואו אני אדליק את ה-KC, נראה איך רואים טוב. וואו, איזה יופי. אפילו רואים את ההר שמאחורי ההר. איזה יופי. בואו נכבה את האורות דרך. בלי אורות דרך, רק KC עכשיו. בואו נכבה את ה-KC, נדליק את האורות הגבוהים. אלו אורות הגבוהים. נחמד. נוסיף על זה את ה-KC. עוד יותר אור. איזה יופי. זה גם את האמת מהיר לצדדים קצת. ממש. איזה יופי. טוב. סיימנו לעשות את הבדיקה של הפנסי KC בשטח, ותשמעו, אני מבסוט, חבל על הזמן, זה בדיוק כמו שרציתי שזה יצא, האורות סופר חזקים, רואים כמו שצריך, האור מאיר על הכל, והראות שלי פשוט השתפרה ממש. אני מאמין שבעין, כמו שאמרתי לפני זה, בעין אפשר לראות את זה הרבה יותר טוב מאשר במצלמה. קחו את זה בחשבון, שתדעו שזה סופר טוב, ממש איכותיים. ההרכבה של זה ממש פשוטה, וזה שווה כל מי שהולך לעשות שטח או נמצא במקומות שיש שם ממש חושך, סופר שווה וגם בטיחותי, ובואו, זה נראה פשוט ממש טוב. אז יאללה, זה היה פרויקט ממש פאן, היה ממש כיף לעשות את זה, לא קשה בכלל. אז היינו פה בדיוק לפני 20 דקות, מאז נראה כאילו עבר הרבה, ובאמת עבר הרבה, אבל בואו נחזור ככה להתקנה, לשיפור של המערכת החשמל ברכב. אז התקנו את החוטים, כמו שאתם זוכרים, החוט האדום, הפליוס שלי ברכב, מהאלטרנטור למצבר, זה החוט האדום הזה. פה מיקמתי את הבית פיוז 100 אמפר, חוטי הערקה, המינוס שלי ברכב. שני החוטים האלה, השחורים, גם פה שני החוטים, החוט הבודד הזה, ועוד חוט שאי אפשר לראות אותו, שמחובר בין המנוע לגיר פה למטה. זה מה שעשינו, ככה הכל נראה. צמה של פנסי ה-KC, זאת הצמה בעצם. פה מיקמתי את המנסר, את הרילי, הכל מחוזק, הכל בטיחותי. כמובן, ליפפתי את כל החוטים, איפה שיכול להיות איפה שיש חום יתר, ליפפתי את כל החוטים באיזולירבנד מיוחד כזה, שהוא עמיד עד 300 מעלות. יאללה, אז הנה עוד 4 פרויקטים הגיעו לסיומם, ואיזה כיף זה לעמוד פה אחרי זה ולראות את כל התהליך הזה. לקחתי את הרב 4, התחלתי לעבוד עליו קצת, והנה לאט לאט הוא נראה הרבה יותר טוב, הוא נראה פשוט קרבי, גם כן עם הפנסים החדשים והכל. הרכב פשוט נראה הצגה, וכמובן שזה עוד שלב אחד לכיוון היציאה שלי למסע בירדן, שאני מתכנן לעשות את המסע בירדן בסביבות המרץ, אפריל, משהו כזה. אני מתכנן לעשות איזה טיול מטורף, וזה חייב לצאת לפועל. לפני שאני אצא לירדן יש עוד 3 פרויקטים שחייבים לקרות על מנת שאני אצא, שזה מיגון תחתון לכל הרכב, הגבהה של הרכב וגגון לרב 4. כל אלה 3 פרויקטים חייבים לקרות
וכמובן שהפרויקטים האלה קצת יקרים יותר גם ממה שעשיתי עד עכשיו, אז אני צריך להכין תקציב מתאים ואני צריך לצאת לעבוד קשה יותר על מנת שזה יצא לפועל, ובכלל שהמסע לירדן שאני מחכה לו 5 שנים שכבר יצא לפועל, אני מת לעשות את זה כבר, אבל עד אז אני אעשה כמה טיולים פה בארץ, וכנראה שהסרטון הבא יהיה מאיזה טיול מגניב שאני אעשה פה לדרום הארץ או שלצפון הארץ, אני עדיין לא יודע, אבל בואו נראה. אז תודה רבה לכולם על הצפייה, מת עליכם, וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא.